אני רוצה בקליפ הזה לתת דוגמה, בעצם דוגמה לשימוש בפונקציה הזאת שאמרתי לכם, וואלה, נורא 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 חשובה, ובינתיים זה רק בקטע של להאמין לי, אני רוצה לתת לכם דוגמה. אז זה מודל, זה מודל מתמטי לתופעות שקורות בטבע ובחיים, והוא מבוסס על הפונקציה E בגובה X, שבה אנחנו עוסקים. אז אם קצב הגידול של גודל כלשהו, אז נניח שיש לי איזשהו גודל, משהו שאני מודד, אוקיי? למשל, כמה אנשים יש בעולם? זו הדוגמה היותר קונקרטית שנעשה בקליפ הזה. כמה אנשים יש בעולם? זה הגודל שאני מודד, אוקיי? והגודל הזה גדל, יש לו קצב של גידול, ונגיד שהוא גדל אז זה מה שלא סיימתי לכתוב, אם קצב הגידול של גודל כלשהו הוא ביחס ישר לגודל, קצב הגידול בזמן T, נקרא לזה, של גודל כלשהו, הוא ביחס ישר לגודל בזמן T. אז קצב הגידול של האוכלוסייה הוא באיזשהו יחס ישר לגודל האוכלוסייה באותו רגע. אוקיי? ככל שהאוכלוסייה גדלה, קצב הגידול הוא קבוע כפול, ביחס ישר, כלומר קבוע כפול גודל אותה אוכלוסייה באותו רגע. אוקיי? אז זו הדוגמה. אם קצב הגידול של גודל כלשהו, הוא ביחס ישר, אנחנו נקרא ליחס הישר הזה K, לגודל עצמו בזמן T, אז לגודל אולי נקרא, לגודל אני רוצה לקרוא F של T, אוקיי? אז לגודל כלשהו נקרא לו F של T, כי הוא תלוי בזמן, אוקיי? אז אם קצב הגידול בזמן T של גודל כלשהו F של T, הוא ביחס ישר K לגודל בזמן T, אז הנה המודל, F של T, הגודל בזמן T, שווה לאיזשהו ערך התחלתי, בואו נקרא לו F0, זה הגודל ההתחלתי, הגודל ההתחלתי, מה שהתחלתי ממנו, כפול E בחזקת K פעמים T. הנה הפונקציה האקספוננציאלית הזאת. אוקיי? אני משתמש פה ב-T במקום ב-X. אנחנו רגילים להשתמש באות X בתור המשתנה, פשוט כי זה מציין זמן. וזמן, בעיות שעוסקות בזמן, בדרך כלל מציינים באות T מהמילה time. אוקיי? אז אם קצב הגידול בזמן T של גודל כלשהו F של T, למשל אוכלוסיית העולם בשנה T, גדלה באיזשהו אחוז קבוע ביחס לאוכלוסייה באותו זמן, אז האוכלוסייה בזמן T תהיה ערך האוכלוסייה שהתחלנו ממנה. אז נגיד התחלנו למדוד בשנת 2000, אז F ב-0 היא האוכלוסייה בשנת 2000, כפול E בחזקת הקבוע הזה, כפול מספר השנים שעברו. בואו נראה את המודל. אז לפני שאני אתן דוגמה קונקרטית, אני רק אומר, זה נותן מודל להמון תופעות בטבע ובחיים. למשל, גידול אוכלוסין, שזה מה שנראה תכף, של אנשים וארנבות. גידול אוכלוסין. למשל, דעיכה רדיואקטיבית. כל מיני שיטות של תיארוך לפי דעיכה, כל מיני בכלל תופעות רדיואקטיביות לא עלינו, ממודלות על ידי זה. למשל, כל מה שקשור לריבית, ממודלת על ידי מודלים כאלה של גידול מעריכי. כל מיני דברים שקשורים למחירות. ירידת ערך של האוטו שלך,
ממודלת על ידי תופעה, על ידי מודל כזה, ועוד ועוד. אוקיי? אז בואו נראה דוגמה. אז הדוגמה תהיה, כמו שאמרתי, על אוכלוסייה, על גידול אוכלוסין. אז אוכלוסיית כדור הארץ, אוכלוסייה, אני מדבר על בני אדם בלבד, ב-2010, זה לא כזה מזמן, הייתה בערך, יודעים כמה אנשים היו? שבע מה? שבע מיליארד, נכון. בערך. אז 6.916 מיליארד בני אדם. מיליארד זה 1,000,000,000. אוקיי? כלומר, כמעט 7 מיליארד. זה האוכלוסייה למיטב הערכות. אוקיי? קצב הגידול של האוכלוסייה, קצב הגידול של האוכלוסייה, קצב הגידול של האוכלוסייה הוא, יש לכם ניחוש, בכמה, באחוזים. כן, זה ביחס לגודל הקיים, באחוזים, בכמה גדלה האוכלוסייה מדי שנה? 70%. זה היה פחד אלוהים. זה היה אומר שכל שנה האוכלוסייה כמעט מכפילה את עצמה. זה היה נורא והיום. מסתבר שכשאני אכתוב את זה ככה, זה נראה מאוד לא מפחיד. קצב הגידול של האוכלוסייה הוא בערך 1.1%. פה כתוב 1.1%. בשנה. זה קצב גידול האוכלוסייה היום בכדור הארץ. בערך, הכל בערך כמובן. לכן, אוכלוסיית כדור הארץ, אוכלוסיית, שני יהודים, כדור הארץ, היא F בשנה T, אוקיי, אז F זה האוכלוסייה, ו-T זה השנה, או יותר נכון, זה כמה שנים עברו מאז שהתחלתי למדוד. אוקיי, אז T זה מספר השנים מאז 2010. זה השנה שבה התחלתי למדוד. מסכימים? שווה ל-F0, F0, זה, אבל בואו נכתוב, אנחנו יודעים מה זה F0. האוכלוסייה ב-2010, הנה, 6.916, ואני מודד במיליארדים, נכון? כפול E בחזקת K, K זה הקצב הגידול. אז קצב הגידול הוא 1.1%, אחוז זה מאית, אז אני צריך לכתוב פה 0.01, זה אחוז אחד, ו-0.011 זה 1.1%, או 11 פרומיל. בסדר? ברור? כפול T. אז הנה, זה, עכשיו אם שואלים אותי מה אוכלוסיית כדור הארץ בשנת 2100, אני מציב פה כמה שנים עברו בין 2100 ל-2010? 90, אני מציב פה 90, ופה 90, מכניס למחשבון ומקבל. בסדר? אז למשל, בשנת 2012, לפי המודל הזה, מה צריך להיות ה-T? ה-T זה כמה שנים עברו מאז שהתחלתי, מאז 2012, אז T זה 2. אז זה F של 2, F של 2, F של 2, שווה 6.916, E בחזקת 0.011 כפול 2. 0.022. לא, בסדר? ואת זה אפשר לחשב את זה במחשבון, כי זה לא מספרים מאוד יפים, אני עשיתי את זה, ויצא 7.06
9 מיליארד. אז זאת האוכלוסייה שצופה המודל, זה האוכלוסייה של כדור הארץ, שצופה המודל, בהנחה שמכניסים לו כנתוני התחלה את האוכלוסייה ב-2010. אוקיי? אבל לא צריך לצפות פה. 2012 כבר עברה, אנחנו יודעים מה באמת הייתה האוכלוסייה ב-2012. אז בפועל, הערכות של האוכלוסייה ב-2012 היו 7.052 מיליארד. כלומר, המודל נותן קירוב לא רע. אוקיי? למה זה קרה? למה המודל נתן טיפה יותר ממה שהיה באמת? אז יכול להיות איזה מיליון ואחד סיבות. זה לא איזה ניסוי מבוקר, נכון? יכול להיות שקצב הגידול היה טיפ-טיפה פחות, למשל. יכול להיות שהיה איזה סיבה למוות המוני, בלתי צפוי, נקודתי, איזה מלחמה גדולה, לא שאני זוכר, אבל משהו ששינה את המספרים, כן? פה זה כבר מיליונים, נכון? זה מיליארד, אז אלה זה כבר, יש פה הבדל של 17 מיליון, זה לא הולך ברגל, אבל ביחס למיליארדים זה קירוב לא רע, אוקיי? בואו נשתמש במודל הזה לעשות תחזיות. אז מה התחזית לנגיד 2050? מה תהיה אוכלוסיית כדור הארץ בשנת 2050, לפי המודל הזה, בהנחה שהקצב הגידול ימשיך להיות 1.1%, אוקיי? ביחס לאוכלוסייה הקיימת. אז מה אני צריך לחשב? אני צריך לחשב את F של מה? מה אני צריך להציב ב-T? 40, נכון. כי התחלתי ב-2010, אז 2050 זה 2010 פלוס 40. אז F ב-40 זה 6.916, זה ה-F0, נתון ההתחלה, E בחזקת 0.011 כפול 40. וגם את זה הכנסתי כבר את הדאטה למחשבון, ויצא שזה כבר יהיה 10 מיליארד 738 מיליון. אז 10.7 מיליארד. תשימו לב, אחוז גידול מאוד מאוד קטן, 1.1%, נכון? זה לא הרבה, אוקיי? זה כולו גדל באחוז צ'יק כל שנה, אבל כולו על 40 שנה זה כבר מאוד משמעותי בסדרי גודל, אוקיי? זה עוד לא הכפיל, אבל נותן כבר הפרש אדיר, אדיר, אוקיי? זה המודל האקספוננציאלי, אוקיי? אז כל זה בהנחה, התחזית הזאת, נוכל להיפגש פה עוד, זה כבר לא 40 שנה, כי אנחנו ב-2014, אז מה זה? זה עוד 36 שנה ניפגש פה, ואני אהיה עם מקל וזקן, ונראה, או שאולי עד אז אני אהיה צעיר לנצח, אין לדעת, ונראה אם זאת התחזית. מה יכול לשנות את זה באופן משמעותי, למעט איזה קטסטרופה קולוסלית בלתי צפויה? יכול לשנות את זה עם קצב הגידול, עם ה-K הקבוע הזה, איפה הוא? הנה, אם זה ישתנה. אז אמרנו שהיום קצב הגידול הוא 1.1%, אבל זה מספר שיורד לאורך השנים דווקא. בשנות ה-60, למשל, של המאה ה-20, בסביבות 1960, המספר הזה היה 2.2%, פי 2. וזה משפיע מאוד מאוד על התחזיות, אוקיי? אז תלוי מה יקרה לקצב הגידול. זה הדבר, זה המספר שהכי יכול להשתנות פה, כן? זה כולו אני מציב מה שאני רוצה, אי זה קבוע, זה לא משתנה מה הייתה האוכלוסייה ב-2010, אלא אם פתאום יגלו איזה יבשת שלא ידענו עליה. אז מה שיכול להשתנות זה. בסדר? וזה יכול לשנות מאוד את התחזיות, אם זה למשל יהפוך לשלילי, אם יהיה קיטון אוכלוסייה, אוקיי, אז כמובן נראה ירידה. בסדר, האם ברור? אוקיי? אז האם אתם מצליחים לראות למה זה קשור למשל לירידת ערך של אוטו? למה זה אותו מודל? כי מה זה אוטו? אוטו מאבד מערכו איזשהו אחוז, אפשר לראות על ידי ניסויים, שזה בדרך כלל מה שקורה, שאוטו כל שנה מאבד מערכו איזה אחוז מהערך שכבר היה לו.
אוקיי? לא יודע בדיוק, זה מן הסתם תלוי באוטו, ובאיזשהו שלב הוא הופך לאנטיקה, ואז או שהוא שווה אפס או שהוא שווה המון, אבל בגדול, המודל זה הוא מאבד איזשהו אחוז קבוע, אז פה יהיה משהו שלילי, זה יהיה E בחזקת מינוס משהו, שזה 1 חלקי E במשהו, ותהיה ירידה, אבל המודל הוא אותו מודל. בסדר? ההתנהגות היא אותה התנהגות. למה זה, מאיפה זה בא, למה הנוסחה הזאת שכתבנו פה, או איפה כתבנו אותה באופן כללי? הנה. למה הנוסחה הזאת שכתבנו כאן, למה היא נכונה? אז בשביל זה צריך טיפה לדבר על נגזרות, כדי לראות מאיפה היא באה. זה מאוד מאוד לא קשה, אבל עוד לא. נגיע לשם. אז עד כאן, על קצה המזלג, שימוש של האי בגובה הזאת, של הפונקציה המעריכית, מאוד מאוד חשובה. כל מי שיגע בכל אפליקציה בתחום המדע במובנו הרחב ביותר, ישר יתקל בפונקציה הזאת וביישומים ושימושים שלה, וגם בקורס הזה כמובן אנחנו נשתמש בה. עד כאן אי בגובה איקס.